רגע, לפני שאת תשומת, תספרי לנו מה שמך, מאיפה את בארץ? ישראלה מנתניה. ישראלה מנתניה, אוקיי. למה את עצובה? אני עצובה בגלל מה שקרה. מאוד פיגועים מתמשכים. ומי כמוך וכולנו יודעים שזה יומיומי, ואנחנו יודעים רק את הקצה. אנחנו יודעים רק את חלילה את האירועים שנגמרים רע, זה מה שאנחנו מכירים. בתקשורת, ואני כל הזמן רק בערוץ 14 וגלי ישראל, ולא רוצה לדבר על יתר התחנות. אני יכול להבין. אבל אתה יודע, ואני גם הייתי באלון מורה 15 שנה פלוס, ואני יודעת מה קורה שם. באמת יודעת. תראה, אתה פתחת ושוב אמרת בדבריך את המילים חוסר משילות. נכון. אז תראה, חוסר משילות, אז זה אומר שמי שלא יודע למשור את שיפה להיות מקומה. אני חושב שזה אומץ, אז אנחנו מגיעים לנקודה נוספת שאולי אני אעלה, אבל אני רציתי לגוע במילה שמחריבה לי יותר, והיא המילה החלה. בפעם הראשונה שבאמת המילה הזאת עלתה, כאילו לא ידענו ממנה, זה היה על ידי שרת הבריאות בתקופת הקורונה הנוראה. אני חושב שאתם השתמשו בה